ושמרתם ועשיתם אותם. ושמר ה' אלוהיך לחיית הברית ואת החסד אשר נשבעת אבותיך, בעמך וברכך וירבך ופרי בטנך ופרי אדמתך. הרבה ברכות, הרבה ברכות אנחנו זוכים. אבל קודם כל, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. אני חשבתי לעצמי, יש דברים שייתכן ודיברנו עליהם, וזה דברים שהם ידועים, אבל המסילת ישרים מביא בהקדמה למסילת ישרים, שכך הוא כותב, לא חיברתי את הספר בשביל אנשים חכמים, אנשים ש... זה דברים פשוטים, אבל עד רבה, לרוב הפשטות של הדברים, אז זה דברים שצריך לדעת אותם. וחשבתי לעצמי, בדרך סתם, לדמיון, זה כמו שכל בר דעת מבין שכשבן אדם רוצה לעשות יציקה לבניין, אז מזמינים משאית מלט, משאית בטון, יציקות עושים עם בטון. ואף בן אדם לא יקום ויגיד, טוב, אתה יודע מה, כולם כבר עושים עם בטון, די, חלאס, מספיק. בטון כבר יש, בוא נעשה עכשיו יציקות פעם עם זפת, או עם סיד, או עם חצץ. בן אדם הזה, תשלח אותו לאשפוז נחוף בבית משוגעים. אבל מה, אבל כולם עושים את זה, נכון? כולם עושים. אבל יסודות, גם אם כולם עושים עם בטון, אבל אתה רוצה לבנות את הבית שלך, אתה צריך לעשות עם בטון, זה דבר ידוע. יש יסודות שכל יהודי ויהודי צריך לדעת אותם. וגם אם זה דברים ידועים, אבל זה יסודות, יסודות, זה היסוד, אדוני, זהו, זה צריך לדעת את זה. הדבר הראשון, ככה חשבתי בדרך רמז, בסייעתא דשמיא, הדבר הראשון שהפרשה פותחת, בסוף הפרשה הקודמת קראנו, ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם, והיה עקב תשמעו. אדם צריך לדעת והיה לשון שמחה. השמחה האמיתית שאדם יכול להשיג, לעקב תשמעו את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. אין שמחה ולא תימצא שום שמחה בעולם בצורה שאדם לא ישמור תורה ומצוות. השמחה זה רק אם בן אדם שומר תורה ומצוות. הדקדוק במצוות ושמירת המצוות, זה יביא לבן אדם שמחה. פיקודי השם ישרים משמח לב. כל שמחה אחרת, אז היא תהיה שמחה מזויפת, תהיה שמחה שרק כלפי חוץ היא מתפרשת כשמחה, אבל מבפנים זה הכל רקני. שבוע שעבר הייתי בירושלים בשבת, אז אחי סיפר לי, אמר לי, שם בבית הכנסת היה להם שלושה ספרי תורה. אחרי כמה שנים, זה לא סיפור שהיה עכשיו, שלושה ספרי תורה, הכנסת חדש, יפה, תקופה קצרה אחרי פתיחת בית הכנסת, הוא מגיע בחמש בבוקר, פותח את הבית הכנסת, שלושת הספרי תורה נגנבו. אז הוא אומר לי, זה היה שם איזה מחדל, אבל הם ישר חשדו בערבי שהתקין את האלומיניום שעבד שם בזה. הוא אומר לי, אחרי כמה חודשים, הוא אמר לי, יש פה איזה יהודי אחד שהוא מקושר לכל העולם ההוא, אנשי העולם ההוא, והוא אמר לי, הוא נכנס לרמאללה עם חבר כל הג'מעה שלו, נכנסו וחיפצו משם. הוא אמר לו, אחי, בוא, אתה צריך לבוא למחסום, תזהה לי את הספרים, אני רוצה שתזהה, תגיד לי אם זה או לא. הביאו את הספרים. אמר לי, עשו סעודה גדולה, שמחה, סעודת הודיה, שאחד מהספרי תורה היה שייך לאותו בן אדם. נו, נו. אז הוא אמר, כשהם ישבו שם, אז ניגש אליו אחד, אמר לו, אומר לי, זה בן אדם, מה שהוא רוצה יהיה לו, כסף לא חסר לו. איזה תפנוקים ואיזה מעדנים ואיזה קורסאות ואיזה בתים, מה שהוא רוצה יש לו. הוא אומר, והוא ניגש אליי באמצע הערב. כבוד הרב, אני רוצה שתברך אותי. מה אתה רוצה שאני אברך אותך? תברך אותי שיהיה לי טוב לכם, אני רוצה שמחה, אני רוצה... הוא אומר לי, תראה, בן אדם הזה, מה אין לו? לא מה יש לו, מה אין לו? יש לו הכל. תשמע, מה אתה רוצה שאני אברך אותך? שיהיה לי טוב, לא טוב לי. לא טוב לי. וזה מה שהמסילת ישרים אומר בפרק הראשון. וגם הנפש לא תמלא משל לעירוני שנשא בת מלכים. שאם מביאים לה כל תענוגי העולם, אינם כלום לה.
אומר ככה גם הנפש, למה? שהיא בת מלכים. אז תתאר לך איזה בת מלכים שניסית לאיזה מושבי. היא רגילה לקבל את כל הארוחת בוקר שלה על מגשי זהב, אז היא מפונקת, הכל בצורה מכובדת, ויקח אותה איזה כפרי פשוט, איזה מושבני ככה, שלא יודע בכלל גינוני מלכות, יבוא בבוקר, יגיד לה, אני רוצה היום לעשות לך ארוחת בוקר, אני אפנק אותך עכשיו עם ארוחה כמו שצריך. טוב, מה אתה יכול לפנק אותי? כי קודם כל, אני הולך לחלוב לך עכשיו חלב ישר מהפרה. שם עליו את הבגדים האלה שהוא עובד איתם, 5 קילו זבובים ידבקו עליו, את המגפיים האלה עם כל הלכלוך של האוכל של הפרות, ואומר לו, בואי איתי לסיבוב. תראו את זה, אני לא מסוגל בכלל לשתות מזה, זה לא... איך אתה מסוגל בכלל לשתות את הכוס חלב? אומר לה, חכי, זה עדיין לא הסוף, עכשיו אני אכין לך גבינה מהכבשים, מהחלב של הכבשים. אלך עוד הפעם, ילבש את הבגדים, עמד במקום שעמד, ועוד הפעם, היא מועסת בכל זה. אחר כך אגיד לה, עכשיו אני הולך להביא לך ביצה ישר מהלול של התרנגולים. מרים את התרנגולת, שולף לה ביצה אחת, זה לא כלום, היא מועסת בכל התענוגים האלה, זה לא, אבל בשבילו זה תענוג גדול. אומר המסילת ישרים, זה המדרש, וגם הנפש לא תימלא. הנפש זה הנשמה שהיא חצובה מתחת כיסא הכבוד. הנפש המשכלת היא כל תענוגי העולם שתביא לה, אינם כלום לה, זה שום דבר. למה? לפי שהיא בת מלאכים. אז זאת אומרת, הנשמה תמיד שואפת למעלה. הגוף אוהב, הוא נהנה. אז בן אדם מפנק את עצמו וחושב, אולי אני אשתה את זה, אולי אני אוכל את זה, אולי אני יהיה לי איזה תענוג הזה, אולי תענוג הזה. אומר הגאון מווילנה, זה כמו אדם ששותה מים מלוחים, אדם צמא שותה מים מלוחים. הוא לרגע הראשון הוא מרגיש, הנה, אני עכשיו רווי. אבל אחר כך הוא ירגיש צמא יותר. ככה גם כל איזה הנאה גשמית שהוא מספק לעצמו, אם אין לו את ההנאה הרוחנית הזאת, אז הוא מנסה למלות את עצמו, מנסה למלות, והוא אף פעם לא ישיג, הוא עוד יבוא ויגיד לך, תברך אותי שיהיה לי טוב, תברך אותי, אני לא שמח, תברך אותי. הוא אמר לי, עשו שם איזה השכבה למישהו בספר תורה, אז אחרי התפילה דיברנו, הוא אומר לי, אתה יודע מי זה, זה מסכן, בחור, היה מפקד בצבא, מצאו אותו ירוי באוהל שלו, אף אחד לא היה שם, כל הסימנים מעידים שהוא התאבד. איך, למה? המשפחה שלו, משפחה טובה, החברים טובים, הכל. כי יש רקנות, אין שמחה. כשבן אדם בלי שמחה, כשאין איזה משהו שממלא אותו, אז הוא מרגיש, אם אין, אז טוב מותו מחייו, השם ישמור. והיה זה לשון שמחה. והיה השמחה האמיתית שתבוא לאדם, זה עקב תשמעון את המשפטים האלה, זה רק אם אדם שומע, נכון, לפעמים חושב, אדם חושב, מה, תשמע, זה אסור לי וזה אסור לי, ועכשיו אני צריך לעשות את זה, ועכשיו אני צריך לעשות את זה, ואני עכשיו שוכב במיטה, כבר עייף אחרי יום שלם, פתאום אני נזכר, לא התפללתי תפילת ערבית, אוף, עכשיו מה, אני צריך לקום להתפלל ערבית, תדע לך שאם למחרת בבוקר אתה לא תתפלל, עכשיו לא תתפלל ערבית, תלך לישון, למחרת בבוקר אתה תקום עם רגשה כזאת חמוצה, אוף, עוד הפעם יצר רע יתגבר עליי. אם עכשיו אתה תתגבר, תן איזה סתירה ליצר הרע, ותקום את... נכון, בהתחלה זה קשה. אחר כך התחושה של הסיפוק שתהיה לך, ההנאה הרוחנית שיש לך, זה פי כמה וכמה שווה את הקושי והצער והזה, לעומת מה שבן אדם היה צריך קצת להתאמץ ולהשתדל. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובהמתך, וסיר השם ממך כל חולי. הגמרא אומרת שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, סבל 13 שנה, סבל כאבי שיניים. הגמרא מביאה, הגמרא מציעה, שהאיסורים של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, זה יותר מאשר האיסורים של רבנו הקדוש. כי זה, הוא, רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, היה אומר, בערב, היה אומר לאיסורים, בואו. בבוקר היה אומר להם, טוב עכשיו לכו, אני צריך ללמוד, אל תפריעו לי. בערב היה אומר להם, בואו. הגמרא אומרת שאשתו הרבנית הייתה מוציאה 60 קערות של דם, תחבושות של דם, הייתה מחליפה לו מרוב החולי שהיה לו. זה בערב. יום אחד שמעה אותו שהוא אומר לאיסורים בואו. אמרה לו, אתה קורא להם? אני צריכה להיות כמו לעבוד פה וזה, ואתה קורא להם? אני חשבתי שזה בא לבד, תסתדר לבד. אתה מחלה ממנה בה. כן, טוב, אבל הגמרא אומרת שהאיסורים של רבנו הקדוש, כל השנים שרבנו הקדוש היה מתייסר באיסורים, היו איסורי תופת,
לא הפילה אישה שום, לא הפילה אישה את הולדות שלה, את העוברים. הוא סבל מהמעיים, לא? מי? עוברים הקדוש. כן, היום אומרים שהגמרא אומרת שהיה לו כמו אבן בדרכי השתן. וזה היה ככה במפרשים שם מביאים, יכול לצמירת. אבל בכל אופן, מכאן הגמרא אומרת, לא יהיה בך עקר ועקרה ובנתך. זאת אומרת שלא תחשוש, לא תפחד שיהיה עקר ועקרה. אם תגיד טוב, לא יהיה עקר ועקרה, ויש מסכנים צדיקים שסובלים בעוון הדור, אז הם סובלים, ובשביל זה אין את כל הצרות לעם ישראל. הוא אומר, לא, והסיר השם ממך כל חולי. אל תדע, כולם יהיו בריאים, ואף על פי כן לא יהיה בך, ברוך תהיה מכל העמים. ואכלת את כל העמים אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תחוס עיניך עליהם ולא תעבוד את אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. כאן באמת צריך לדבר. וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך אדוני אלוהיך זה 40 שנה במדבר למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך תשמור מצוותיו אם לא ויענך וירעיבך ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעו לבותיך למען הודיעך כי לא עלה לכם לבדו יחיה האדם כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. למה כתוב ויענך וירעיבך והיה אכיל לך את המן? למה כתוב קודם היה עניך והיה רעיבך ואחר כך היה אכיל לך את המן? למה היה קודם עינוי? שהיו אוכלים את המן? הגמרא אומרת במסכת יומא שהמן היה יורד לכל אחד לפי מידת הצדקות שלו. צדיק פותח את הדלת רואה את המן, המן יוכיח. פחות צריך ללכת מפה עד המכולת, כך גם הוא היה צריך ללכת איזה דרך מסוימת. פחות צדיק יותר רשע ילך עוד, כל אחד לפי הצדקות שלו. ומה יהיה אם יש איזה אחד שהוא צדיק, כל יום פותח את הדלת רואה שמה את המן, אבל באותו יום, אותו לילה יותר נכון, עשה איזה משהו שמהשמיים הקפידו עליו, אז הוא פותח את הדלת, אין מן. וואי וואי, אם אני עכשיו ילך ויחפש את המן שלי ומשה, שמואל, שמעון, רותי, רבנו, מה קרה, איפה אתה הולך לחפש את המן? אז הוא היה מתבייש. אותו יום היה עושה תענית, לא מחפש את המן, יושב בבית כל היום, עושה השעה, חטאתי, עביתי, פשעתי, למחרת המן עוד פעם היה יורד קרוב לבית. כפול? קודם ויענך וירעיבך, יש איזה יום שאתה צריך להיות בעינוי, אחר כך הוא יאכיל לך את המן אשר לא ידעת. כן, כשיתרו אמר למשה לחפש, אמר לו, תיקח אנשי חיל, אנשי יראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע, אמר לו אנשי חיל. מה זה אנשי חיל? אנשי חיל זה אנשים שיש להם כוח. למה צריך אנשי כוח? מה, בדין הם צריכים להרים שם דברים כבדים שצריך שיהיה אנשי חיל? הוא צריך ללמוד תורה וידע לפסוק הלכות. בשביל זה צריך להיות שרי חמישים, שרי עשרות. למה צריך אנשי חיל? כתרו אמר לו, איך אתה תדע באמת מי אנשי חיל, מי, איך, מי באמת הוא שונא בצע והוא איש אמת? איך תדע? יש לך את המן. אתה תעבור ליד כל אחד שאתה חושב שהוא מתאים לתפקיד להיות שר בשרי חמישים לפסוק הלכות ותראה איפה האמן יורד. אם אתה רואה שהאמן יורד לא רחוק, סימן שהוא לא צדיק מספיק, תדלג עליו. רגע, אבל יכול להיות שהוא באמת צדיק, יכול להיות שבאמת הוא לא כל כך צדיק, הוא לא צדיק, רק למה האמן יורד לו קרוב לבית? כי הוא חלש, הוא חולה, אז מהשמיים מרחמים עליו. אמר לו יתרו, לא, אתה תיקח אנשי חיל, לאנשים שיש להם כוח. מה שהאמן יורד לו קרוב לבית, זה לא בגלל שהוא חולה ולא שום כלום. אין לו, הקיצה של יתוש אין לו, אז למה בכל זאת יורד קרוב? אם יורד קרוב, סימן שבאמת הוא צדיק, ואז תוכל למחור אותו. וידעתיים לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסריך. רק בדבר הזה נעצור, ראיתי איזה דבר מעניין, אולי נספר את זה בקיצור, אבל אומרים שהיה איזה יהודי אחד שהיה צריך לדוניה לקהל לבת שלו, אז הוא נסע, טס לחוץ לארץ, וכשהוא חזר אז עיכבו אותו שם בשדה תעופה, וכשעיכבו אותו אמרו לו תוריד את האבזם, תוריד את הזה. אמר לי אחד הגיסים שלי השבוע שהוא נכנס לאיזה משרד ממשלתי
אז כל מקום שכל פעם שהוא עובר, מצפצף. נכנס, מצפצף. עד שהוא הוריד את ה... רק את האבזם. זאת אומרת, הוא לא הוריד את כל החגורה, הוא פירק רק את האבזם, והוא הראה לו, הנה. אז ההוא שם השומר אומר לו, לא, זה חפץ חד, אסור לך להיכנס איתו. כל כך מחמירים בזה, יש לך אבזם בנעל, גם כן, מצפצף. טוב, סיפר אותו יהודי, הוא עובר, מצפצף. השאירו אותו שם בבידוק, אמרו לו, טוב, תחכה פה. חלץ את הנעליים שלו, והוא נשאר עומד שם, יחף, וכל האנשים מעבירים אותם. אומר לו, אלו, תשחרר אותי, אני לא מחבל ולא כלום, תן לי לעבור. לא, אתה צריך להישאר פה, ואומר, כמה דקות לפני הטיסה, שחררו אותו בלי הנעליים. אמרו לו, הנעליים נשארות פה, אם אתה רוצה, תעלה לטיסה. הוא מסכן, עלה ככה למטוס, חיפש את המקום שלו והתיישב שם. אז ניגש אליו איזה גוי אחד, ואמר לו, אני לא מבין אותך. אמר לו, מה? אז אומר לו, אני, אין לי שום קשר אליך, כל כך כאב לי לראות את מה שהם עשו לך, עד שהלכתי וצעקתי עליהם. ואתה, שאותך ביזו, וכל אלה שעוברים שם, רואים אותך כאילו אתה איזה הצגה פה, איך אתה נשארת כזה? אמר לו, שאנחנו יהודים, ואנחנו מאמינים שאם יש איזה איסורים שבאים לבן אדם, זה קצוב מלמעלה, זה לא שיש איזה, זה לא הוא, זה הוא, זה... אז הוא כל כך התפעל לגוי הזה, אז הוא אמר לו, תגיד לי, מה העסקים שלך? הוא אמר, אני יהודי פשוט. טסתי בשביל קצת לעשות, לקבץ נדרות. אז הוא אמר לו, כמה כסף אתה צריך? אמר לו, 200,000 שקל. פתחנו פנקס צ'קים, רשמנו 50,000 דולר, אמר לו, זה מגיע לך, השיעור שלימדת אותי איך להתגבר על מידת הכעס. וידעת עם לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסריך. האיסורים שהקדוש ברוך הוא שולח לבן אדם, זה כאשר ייסר איש את בנו. זה לא סתם שהקדוש ברוך הוא רוצה להתנקם בבן אדם, רוצה לצער אותו, להציק לו. זה כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסריך. ואז ממילא, יהיה ושמרת את מצוות השם, ללכת בדרכיו ולראה אותו. ברוך אדוני לעולם.